תדע, רק בגללך אנחנו בבלגן הזה. רגע, מה? אני לא זה שאיר את הרוח. אבל שנחת לפרופסור פסקל את הצמח, וזה ממש לא בסדר. מה עדיף לדעתך? שאני אקבל שוב 50? שאני אכזב שוב את אמא ואת אבא? קבל אחריות על הטעויות שלך, זה הכל. מיסט! זה עובד! תמשיכו בלעדיי! לא! לא משאירים אף אחד מאחור! קראש לא יכול בלעדיך? לכו לחסום את העלים שלו, כדי שיהיה לנו סיכוי! תקשיב לי, אתם מסוגלים! אין לכם ברירה! פעם נוספת הצלתי את העיר ניו יורק. עם שרירים גדולים מגיע גם יופי מדהים. כלומר, אחריות כבדה כמובן. את שכרת עוד ניצבים? מצוין! בראבו! תמשיך לצלם חמודי! או-או, אמא ואבא! פיורי, זכור את התוכנית! אוקיי, כל הכבוד! אז אני מניח שנשארנו רק שנינו. מטף רקטלי! גלובו מתייצב למשימה. אתם תהיו בטוחים כאן, אזרחים. או וואו, תודה פיורי. כבוד גדול לפגוש אותך, אנחנו מעריצים שרופים. אתה מודל נהדר לחיקוי עבור הילדים שלנו. יש לך במה להתגאות. כמו שהאיש הסולרי אומר, עם כוחות מגניבים באחריות כבדה. תודה. גלובו, תשתמש בכוחות שלך כדי לעבר אותו. מבקש סיוע, אותרה שגיאה. נזק למערכת. קראש, תורך! חסרתי לבוק רב. אוי, לא! גלובו? נזק למערכת. גלובו! כל הכבוד, חבר'ה! עכשיו אני יכולה להשלים את המשימה! מיסט! תמנון טול! כל מה שאתם אוהבים וחייבים לראות מחכה לכם בערוץ דיסני.